טסטינג, טסטינג. פודקאסט לוחמים, גיבורי ישראל 24. אני דביר, בן 23, נפצעתי בבית חנון, בצבא, על ידי צלף. תודה רבה שהצטרפתם לפודקאסט. אני התחלתי את הפודקאסט כדי לתת קול לפצועים בגוף ובנפש. בעקבות המלחמה, איתי פה חברה טובה שלי, עדן גודבק. שלום. ורציתי שהפרק הזה יהיה כמו מעין איזה introduction, שאם עכשיו מישהו חדש בפודקאסט, שיהיה לו קצת רקע מי אני, מה הסיפור שלי אישית, וגם כזה מי אני חוץ מזה שנפצעתי, ומה גרם לי בעצם להתחיל הכל. הפרק הזה הוקלט והוא עלה לספוטיפיי ולאפל פודקאסט ב-23 לדצמבר 2023. אז עכשיו, כמעט שנה באיחור, אני שמח שהגענו אל היוטיוב, כי עדיף מאוחר מאשר לעולם לא. אז עדן, בבקשה, here you go. אז אותי דביר יהיה להיות מראיינת, והשאלה הראשונה שלי אליך, תציג לי את דביר של ה6 לאוקטובר. מה היו המחשבות שהסיקו אותך, מה השאיפות, מה הרגשות? אז אני ב6 לאוקטובר הייתי בנפאל, הייתי בטיול הגדול, טסתי באוגוסט, הייתי כבר 1.5 חודשים בטיול. הייתי בפסטיבל שנקרא פסטיבל הריינבו, שזה בעצם הולכים לגור בטבע, ומעין כזה חזרה לאדם הקדמון. גרים באוהלים, מכינים אוכל על מדורות, מתקלחים בנחל, וכזה הכל מאוד, כאילו כמו מעין שילוב של קומונה ואדם קדמון. קודם כל היה לי ממש כיף. הייתי במקום ממש אוטופי, וכזה חיבוקים, מדברים על הכל, והכל גם נעשה בממש התנדבות, וכולם פשוט שם כי הם רוצים. השאיפה שלי היה להמשיך לחקור את העולם, להמשיך להכיר עוד אנשים. הייתי גם כזה, אפילו ירדתי קצת משביל החומוס, שזה יוצא דופן אפילו הייתי אומר. ורציתי כזה ממש לחקור, להכיר, לראות. ומה הביא אותך לריינבו מלכתחילה? איך שמעת על זה? אני בתחילת הודו, התחלתי בלדק, עשינו שם איזה טיול, ואז בדרך חזור, הייתי מישהי באוטו, קוראים לה אילי, וכזה סתם דיברנו על תוכניות, מה הלאה, כמיק בדיוק כזה התחילה. היא אמרה, אני בסוף ספטמבר אני נוסעת לנפאל, יש שם כזה פסטיבל של היפים, והולכים לגור בטבע. אמרתי, אוקיי, מגניב, אני גם היפי, ואני אוהב את הטבע, נשמע מגניב, וכאילו ומה עושים, הפסטיבל, מוזיקה וזה, אמרת לי, לא, אין טלפונים, אין קליטה, פשוט באים, חיים שם. אמרתי, נדיר, נשמע יש. וזהו, ואז פשוט תכננתי כזה את הטיול שהסתדר לי, וככה היה, יצאתי 1 חודשיים בהודו, תכננתי להיות 1 חודשיים בנפאל אחרי זה, ואז לחזור לעוד 1 חודשיים בדרום הודו. ושם בטבע, בקהילה המוזרה הזאת שעשרת, כשאתה הולך לישון, על מה אתה חושב? כאילו, למה אתה קם בבוקר, הנתק הזה מהטלפונים והכל, כאילו, מה עטף אותך? אז לפני השינה, היה לי איזה ריטואל כזה, הייתי תמיד יושב, היה לי איזה אבן גדולה ליד האוהל, הייתי יושב שם, תחצח שיניים, רואה את הכוכבים, סתם כזה חושב על היום שהיה לי. בדרך כלל, גם שוב, זה לא המון עשייה, כן, זה הכל ביותר, פחות או יותר באותו אחו. לפעמים הייתי עוזר באוכל, הייתי מביא עצים מהיער למדורה, הייתי הולך כל מיני סדנאות של מוזיקה, כל מיני דברים כאילו פשוט ממש כמו מתנס אוטופי למבוגרים, ככה קראתי לזה. וכל לילה אתה הולך לישון ואתה אומר, וואי, איזה יום כיף היה. ויאללה, בא לי כבר את מחר, כי גם מחר כנראה יהיה כיף. ומה אתה מגלה שם לגבי עצמך, לגבי האנשים האלה שרגע לא הכרת אותם, שנייה אחר כך כולם מתחבקים ערומים? הערומים זה הפתעה. סתם, בריינבו חלק מהקונספט, זה כאילו מי שרוצה להיות נודיסט, אז גם זה אופציה. היה קצת קר אז, בעיקר בבוקר כשהיה שמש. ואיך התחברתי? ממש התחברתי. כאילו ביום השני שלי כבר, אמרתי, וואי, אני מה זה ריינבויסט, איך אני שמח שאני פה, וכאילו רק הגעתי וכזה הכרתי אולי איזה, לא יודע, כמה אנשים שהייתי באוטובוס, אבל ממש תוך כאילו שנייה, הלכתי לסדנאות, פגשתי אנשים, וכאילו, גם אנשים מאוד מאוד מקבלים. מצאתי את עצמי ערב אחד, עושה איזה סחנש עמוק עם מישהו שאני לא זוכר את השם שלו בכלל. סיפרנו אחד לשני את כל הסיפור חיים שלנו, וכאילו זה היה כזה, וואו, איזה כיף. מישהו שאני יכול פשוט לדבר עליו את כל החיים שלי. אז אתה נמצא שם בנפאל, איזה מראה מוזרה שנוצרת לך לגבי מי שאתה, החיים שלך, האנושות.
באיזו אוטופיה חגיגה כזאת של חיים. איפה הייתם ב7/10 ולמה זה קרה? את הכל עוד נדע. אנחנו מגיעים ל7 באוקטובר. איפה היום הזה פוגש אותך? 7 לאוקטובר היה שבת, מסתבר, אני לא ידעתי איזה יום היום. הייתי שם כבר שבוע וחצי. בבוקר קמנו מוקדם, אני ועוד בערך 9 אנשים, רובם ישראלים, כאילו איזה 6 ישראלים ו4 לא ישראלים, כי מישהו מהריינבו נאבדו בלילה, אז היינו צריכים לעשות משלחת חילוץ. ואני מאוד ראיתי לי למה לא, ואני גם חובש בעצמי, אמרתי יש לי גם את הניסיון, אם קרה להם משהו. אז קמנו מוקדם, ויצאנו לחפש אותם, ועל הדרך גם אמרתי יאללה, אני גם אצלם קצת כמה תמונות, כי אני גם ככה עם הטלפון, כדי שנהיה זמינים למשטרה, אז ככה יצא גם שיש לי תמונות גם קצת מהריינבו. התחלנו לחפש, עלינו, התחלנו את החיפוש כשמצאו כבר אחת מהם. אז זה היה קצת מרגיע, ראו שהיא בסדר, אז עלינו את ההר כדי להתחיל לחפש את הבחור השני. עולים, פתאום באמצע העלייה, יחסית גבוה. עכשיו זה הר של איזה 3,300 מטר, כן? כאילו, אנחנו עלינו את זה 300 מטר, ישנים בגובה 3,000 ועולים. אז זה גם קר, אז בלילה כאילו, זה מה שדאגנו, שהם ימותו מקור. כן. בסוף רואים מישהו יורד אלינו, אנחנו אומרים לו, טובי, you okay? הוא צועק לנו, yes! אנחנו אומרים, אוקיי, יופי. אחלה, בן אדם נראה יש. בסוף הוא התחבא מאחורי איזה גל אבנים, וכמעט קפא מקור. ואז אמרנו, טוב, יאללה, אנחנו כבר כאן, יש לנו אוכל לכל היום, יאללה, נעשה ארוחת בוקר. עשינו קפה, סנדוויצ'ים, ביצים, אבוקדו, בלגן. הביאו לנו גם דברים כזה שבדרך כלל לא מביאים. פשוט אמרנו כזה, יאללה, אנחנו החבר'ה של משלחת חילוץ. וזהו, עשינו תמונה גם, בשעה 9 בבוקר. שבשעה 9 בבוקר בנפאל, זה השעה 6:30 בארץ. אז זה גם קצת סמלי. ירדנו, הלכנו לנחל, שחינו, היה יום שמשי, ובערב עשינו ארוחת צהריים עם כל הישראלים וכל השאר החבר'ה. אז בזמן אמת אתה מפספס הכל. ועכשיו שוב, אין סיבה שאני יודע שאני מפספס, כי מבחינתי זה עוד יום רגיל. הייתה מסיבה של כולם, והיה איזה חיבוק קבוצתי ענק שאני הייתי באמצע. בערב היה מופע אש, שהיה ממש טוב. אז אני כזה, והחלפה, אני רואה כזה חברה מאחת מהישראלית, יושבת כזה בצד. שאלתי אותה מה קרה, היא אמרה, סתם דברים בבית. אמרתי לה, אוקיי, כאילו, את רוצה לשתף? היא אמרה, לא, זה חדשות, עזוב, אתה לא רוצה לדעת. אמרתי לה, נכון, אל תגידי לי. בטח לברוח מזה. כן, למה? גם כאילו, סבבה, קורים דברים. ואז היא אמרה, טוב, התחילה מלחמה. אז אמרתי, אוקיי, כי לצערי יש לנו הרבה מלחמות. אז אנחנו כבר רגילים, אמרתי, טוב, יאללה מה, כנראה עוד איזה סבב. סבבה, דברו איתי, כאילו, תעדכני אותי מה יהיה. רגע, מה הרקע שלך עם סבבים? איפה זה פגש אותך בעבר? אני הייתי איתך במכינת סופה, בקיבוץ סופה, והיינו שם בשנת 2018-2019, אז היה לנו איזה 2-3 סבבים, נראה לי תוך כדי השנה שלנו, אז גם, זה גם היה איזה סוג משהו שהתרגלנו. פשוט חלק יושבים בבית מדרש, כמו כל שנת מכינה רגילה, ופשוט אתה מוכן לאופציה, פשוט שכל רגע יש צבע אדום, ואז רצים למקלט, ואז חוזרים לבית מדרש ולשנת מכינה וטיולים וזה, אבל כאילו תמיד היה מאוד נוכח. בהתחלה זה קצת היה מוזר, ואחרי חודש מתרגלים. כן, אדישות, זה היה קצת משחק באיזשהו שלב. כן, זה היה כזה לא להפסיד לטילים, כאילו. כן, אדרנלין. בדיוק. קצת כזה לצאת כזה, פעם באיזה חודש-חודשיים יש לך איזה כזה יומיים כזה שאתה כזה, נראה מי יתפוס אותי. אז אתה שם במלחמה חוזר לאותה אדישות של מבחינה. כן. ממשיך הערב, שוכח כבר מהכל, הלך למופע אש, אנשים עושים תרגילים מגניבים, הלכתי לישון, קמתי בבוקר, הלכתי לנחל, שחיתי קצת, אחר כך הלכתי לעשות יוגה, ואחרי היוגה הייתי קצת רעב, אמרתי, טוב, אני הולך לקנות לעצמי ארוחת בוקר מהנפאלים הכפריים שם. בדרך לשם אני רואה חבר, הוא היה נראה לא בטוב, הוא עושה לי, שמעת מה קרה? אמרתי, לא, עושה לי בוא שב. אני כולי כזה, אוקיי, התיישב וזה, הוא אומר, הייתה איזו מסיבה בדרום, פצעו מחבלים, יש איזה 100 הרוגים, כבשו בסיס, יש כמה חטופים, עכשיו אני אומר לו, מה? כאילו, קודם כל 100 הרוגים זה הרבה, איפה אתה יודע? וכזה התחלתי לדאוג, כי אני חשבתי בכלל שזה מסיבת, שזה האינדי נגב, ואת האינדי נגב אני מאוד אוהב, הלכתי גם שנה שעברה, ואח שלי מאוד אוהב, ויש לי הרבה חברים שהולכים, אני חשבתי שהיה פיגוע באינדי נגב, זה מה שאני הבנתי. אמרתי, טוב, אני צריך לבדוק בעצמי, זה מרגיש לי קצת כמו שמועות. הלכתי לאוהל שלי, ואז הייתי צריך ללכת 2 שעתיים הליכה, למקום הכי קרוב עם קליטה. אני יורד לשם, הולך את 2 שעתיים האלה, בדרך אני רואה עוד ישראלי שכזה עולה ונראה ניסה, אני אומר לו, מה קרה? עושה לי, עזוב, לך תפתח חדשות לבד. אני כזה, אוקיי, עוד יותר נלחץ. מגיע, רואה הרבה ישראלים
יושבים וזה, מישהו בא לחבק אותי, אמרתי לו, אל תיגע בי, אני לא יודע מה קרה. הורדתי ynet, כי אני חדשות בטלפון, התקשר למשפחה, מבין שקרה משהו לא בסדר גודל רגיל, ויש לי גם משפחה בעוטף, במושב שובה, שזה היה ממש קרוב לבארי. הם פשוט, ברוך השם, לא קרה להם כלום. רגע, המידע הראשון המאומת שאתה מקבל לגבי המלחמה, אתה מקבל מהוואטסאפ, מהאנשים שאתה מכיר, או שאתה מקבל מהוויינט? מהטלפון המשפחה. מהטלפון המשפחה. והבנתי שקרה משהו לא זה, אני פותח את הוואטסאפ, לאט לאט הטלפון שלי גם קורס, כן? כי כאילו, לא הייתי בטלפון שבוע וחצי קודם. ככה כאילו הרבה הודעות. פותח ynet, כותרת ראשית, 800 הרוגים. אני אומר, מה? מוריד רגע את הטלפון, כי אני מסתכל רגע על הסיטואציה מחדש, רואה את כל הישראלים שבוכים, שבטלפון, שאת רואה אנשים כאילו ברע. מסתכל, אני אומר, וואי, לא טוב. נכנס קצת לנסות מבין מה קרה, מבין הקרבות בדרום, עדיין יש קרבות בדרום, כן? יום ראשון בצהריים בנפאל זה יום ראשון בבוקר בארץ. עדיין יש כאילו, זה מתחיל לפרסם שמות, 3 אנשים מקיבוץ סופה, שאת 3 אני מכיר, ועוד בחור, אוהד כהן, שנתיים מתחתנו במכינה, שהיה בשלדג, שגם נהרג בבארי, ועוד מ"פ של סיירת מטכ"ל, שהיה מ"פ אצלי בסדיר, וכאילו אני אומר, לא טוב, כאילו, אוי, אמרתי כאילו, מה זה, 6 אנשים? קודם כל 6 אנשים זה הרבה, וכולם אני מכיר, וכזה זה היה 10 דקות הראשונות שלי שאני עם הטלפון. הבנתי מה קרה, בוואטסאפ של הצוות שלי כבר התחילו לרוץ כזה, הם כולם הוקפצו יום קודם, התחילו לחתום על נשקים, ציוד וזה, ואמרתי, טוב, יאללה, כאילו, אני חוזר. החלטה של רגע. ממש לא, ישבתי שם איזה 2 שעות, ישבתי שם מול הנוף, ועשיתי כמו איזה יתרונות חסרונות, ומצד אמרתי, טוב, אני לא יכול להישאר פה. כאילו, גם אם אני לא חוזר לארץ, אני לא יכול לחזור לריינבו עכשיו, לעולם האוטופי והכיף הזה, כשאני יודע מה קורה. ובסוף החלטתי, שאמרתי, טוב, יאללה, עכשיו ראשון בצהריים, אני אחזור, עד שגם אני אחזור, גם ככה יהיה כבר ערב, ואני ארוס את התיק שלי, מחר בוקר אני יוצא. מה השיקול המכריע? מה באותו רגע סוגר את היתרונות חסרונות שאומר, אני חוזר לארץ? אמרתי דבר כזה בחיים לא קרה. כאילו הדבר היחיד שאמרתי זה יום כיפור, ואמרתי יום כיפור היה כמו איזה דדליין, כזה שכזה חייבים להתייצב, והבנתי שזה ממש אותו דבר. אז חזרתי, לקח לי 6 ימים, נחתתי בארץ ביום שבת, וביום ראשון כבר הלכתי, התגייסתי, עכשיו שוב לא היה ציוד אפילו, אז בפייסבוק פרסמתי עוד לפני זה שאני חוזר מחול, שאני צריך ציוד, אז בחור הביא לי, וביום שני כבר הצטרפתי לחברים. טוב, אז בוא נעשה קפיצה מהירה. אתה עכשיו מגויס, במילואים, פוגש את האנשים שאתה נכנס להילחם איתם. חברים מהסדיר. כן, אותו צוות? כן. תספר איזה חוויה של המלחמה לפני הפציעה, זה סיפור מצחיק. אז אני באתי מהודו, ואני הייתי מאוד בסצנה. עשיתי קורס מדיטציה, עשיתי יוגה, ובשטחי כינוס אתה משתגע, כי היינו שבועיים, כבר אפילו יותר. לפעמים לוקחים לו את הטלפונים, לפעמים לא, ואתה משתגע. אז פשוט כל איזה כמה ימים אמרתי, יאללה, אני אעשה יוגה לכל הפלוגה. וככה עשיתי, הייתי כותב כזה בוואטסאפ, שהפלוגה טוב, חבר'ה, אני עושה בעוד חצי שעה יוגה בדשא סינתטי, מי שרוצה לבוא. פעמים איזה 30 אנשים. מגיעים? כן, ופתאום אני מוצא את עצמי, מעביר יוגה אני ועוד כזה 30 אנשים. ככה עשיתי גם בבית ספר שהיינו פה במרכז, וגם אחרי זה בשטחי כינוס. וזה היה ממש מצחיק, אתה רואה את עצמך עושה יוגה, כזה בדשא, בכיף, ולידך פתאום 2 מזוודות של חומר נפץ. וכאילו טילים ומאגים, פשוט כאילו סוריאליסטי בטירוף. סוריאליסטי, אבל גם מייצג בדיוק את מה שעובר עליך כאילו באותם ימים. כן, כי אני עדיין במיינדסט כזה של המזרח, ושנתי. נראה לי אנשים רוצים לשמוע על הפציעה שלך. נכנסנו ב-31 לאוקטובר, בתחילת התמרון יחסית, ונכנסנו לאזור בית חנון, והיינו שם כבר כמה ימים של לחימה, היינו נראה לי 8 או 9 ימים, ויש משימות וחוזרים ובית ומגנן, שגרת לחימה, ובאחת ההליכות שלנו למשימה, פתאום אני שומע, היינו באמצע דילוג, עברנו כביש, פתאום אני ועוד חבר באים לדלג, שומעים כל מה יש רעש. אבל שמענו את אז אתה מבין שזה קרוב וזה עליך, אז דפקנו ספרינט, ואז ממש איזה 2 מטר לפני הדלת, פתאום כאב לי. הרגשתי משהו שלא הרגשתי בחיים, כמו לדפוק את הזרת בשולחן בלילה. ראיתי שחור, ואז ראיתי הכל כזה מלמעלה לאיזה שנייה, כמו ב-GTA, שאתה רואה את הדמות שלך כזה מפסידה. אז פשוט קרסתי לרצפה.
חבר שלי השיב אש, וזה צעק שנפלתי, 2 אחרים לקחו אותי לתוך הבית, והתחיל איזה קרב מעל הראש שלי. במזל היה איתנו רופא, שהוא ועוד חובש טיפלו בי, כי אני גם חובש, אבל אני לא הייתי רלוונטי. אני הבנתי מאוד מהר שנפסדתי בצבא, כי כאב לי מאוד בצד שמאל של הצבא, וראיתי שמטפלים בי בצד ימין, אז הבנתי, אוקיי, שם אחור יציאה. אז אמרתי, אני צריך לנתק את עצמי מהסיטואציה, אמרתי, אני לא רוצה להיות פה. גם רעש, כן? הוציאו לי את האטמים, וכאילו התחילו להפשיט אותי ולטפל בי, ווואלה, ירי זה היה הרבה רעש. במיוחד היינו גם בתוך חדר מדרגות בכלל. אז התחלתי לעשות מנטרה, שלמדתי בהודו, אז פשוט עשיתי אותה ככה, אום מני פדמה הום, אום מני פדמה הום, אום מני פדמה הום. וזה גם שמר עליי בהכרה, וגם פשוט הרגשתי כאילו אני מתרכז רק במנטרה. ואז מאוד מהר היה פינוי, שמו אותי על המר, שסיע אותי עד הגבול, שם כבר חיכה לי צוות של 669 של רופאים, הסתכלו לי הפצעים, אחור יציאה כבר התרחב עוד, אז והיה לי איזה שטף דם גדול על צד שמאל של הצוואר, אז אמרו אוקיי, טוב, צריך להרדים אותו, וככה עשו, ואז פשוט התעוררתי בבית חולים, אחרי איזה 8-9 שעות, וכשהתעוררתי, הבנתי מה היה הנס בעצם. גם הכדור נכנס יחסית מקומה שנייה או שלישית, ירו בי, אז היה בליסטיקה שונה לכדור, ופשוט הוא איכשהו לא פגע בשום דבר מהדברים הקריטיים, נקרא לזה ככה, פגע לי בזיז בעמוד השדרה, שבעצם עושה לי קצת כאבים עצביים, אבל די זהו. ואיך הרופאים מגיבים לזה שזהו? אז אמרו לי שכל הרופאים בבית חולים בערך באו לראות את ה-CT וה-MRI שלי, כי אף אחד מהם לא אמר שזה הגיוני. כאילו, ורופא אמר לי, אם הייתי עכשיו צריך לצייר מפה אנטומית של הצוואר ולסרטט שם מסלול הכדור, לא הייתי מצליח. ברמה הזו, הוא אמר, זה 1 למיליון. וזהו, אז 1 למיליון. תוך שבוע כבר יצאתי מהבית חולים, ומאז אני בבית, עכשיו זה, מה התאריך עכשיו? 18 דצמבר. נפצעתי לפני כמעט חודש וחצי, שמתוכם 5 שבועות כמעט אני כבר בבית, ובעיקר החלמה. בזמן הזה של ההחלמה אני יודעת הרי שיש לך הרבה זמן לחשוב. איך אתה מרגיש במחשבה הזאת של 1 למיליון? גם זה שאתה מסתובב עכשיו חי וזה הקרוב ללא. כאילו איפה זה פוגש אותך ביום יום, איפה זה פוגש אותך שהמלחמה ממשיכה? אני נזכר שאני חי בערך 30 פעמים ביום. ממש בהגדרה כאילו של, אני חושב משמע אני קיים. אז אני חושב על זה די הרבה. איך אתה מגדיר את החזרה לשגרה? אני אגדיר את החזרה לשגרה שלי, א', שאני אחזור לטייל. כאילו אני אמרתי, ברגע שאני אעלה על מטוס מנתב"ג להודו או לאן שאני אבחר, אני אגיד, יאללה, אני סבבה, אני בסדר, יאללה, ביי לטרוף את העולם. ככה נראה לי אני אגדיר את החזרה לשגרה שלי. מה הצבע אהוב עליך ולמה? הצבע אבל הוא ירוק בהיר, של כזה עלים בשמש. שלי. באמת? כן. באמת? זה בצהוב, שזה כאילו האור של השמש על העלים. וואלה, לא ידעתי, כל הכבוד. וואי, איזה כיף, טוב לדעת אחרי 6 שנים. וואי. כן, אז ירוק בהיר כזה של עלים בשמש, כי זה מזכיר לי עלים בשמש וטבע. ולמי אתה מקדיש את הפרק הזה? אוי, האמת שיש לי יותר מדי, אז אני לא אנקוב בשם ספציפי, אבל אני רוצה להקדיש את הפרק הזה לכל מי שנפגע מהמלחמה הזו, בכל צורה, שזה נראה לי כולם, בין אם זה להיות שם בבתים, או במסיבה, או בשדה הקרב, לכל אחד ואחד שאיכשהו זה ישפיע עליו, וישפיע עליו, ואני מרגיש אנחנו נרגיש את האפקט של המלחמה הזו עוד הרבה זמן. אז אני מקווה שכולנו נהיה חזקים ביחד, כי גם להיות חזקים זה חשוב, וגם להיות ביחד זה חשוב. וגם לשמוע. בגלל זה רעיון כזה מקסים הפודקאסט הזה. תודה רבה. ולסיום, איזה שיר אתה רוצה לסיים איתו את הפרק? לא חשבתי על זה בכלל. איזה שיר? אני רוצה לסיים עם כמעט משתגע של שרק. פשוט כי אני ממש, הפזמון שלו אני מרגיש שהוא ממש רלוונטי אליי. פשוט כזה לכל מציאות התלושה ההזויה שאנחנו חיים בה. תודה רבה לכל מי שהאזין. תודה לך עדן. בכיף, תודה שאתה חי. מכיוון שהיוטיוב לא נותן להעלות מוזיקה לא מקורית, אצרף למטה לינק לשיר שבחרתי, ותוכלו להאזין לו בעצמכם. אל תשכחו ללחוץ על הפעמון ולעשות סאבסקרייב כדי לקבל התראה כשעולה פרק חדש. מוזמנים לעקוב באינסטגרם גיבורי ישראל 24. מקווה שנהנתם ושיהיה לנו רק בשורות טובות. נתראה בפרק הבא.